בדבר הקדוש כתוב ש בליל סוכות, בישיבת ימי הסוכה, אושפזין גרעין הקדישין, נכנסים לבית סוכתו של אדם. שבעה אושפזין, אורחים, נכנסים לביתו של אדם. בליל ראשון, כולם נכנסים, אבל האורח העיקרי חשוב זה אברהם אבינו שלום. בליל שני, האורח העיקרי זה יצחק, ועל זה דרך שאר הם טבלים. ואם האושפזין באים ורואים שאדם הכניס אורחים, הזמין אנשים אומללים ושאין להם אפשרות לקנות סוכה, לעשות סוכה, לבנות סוכה, אדם מזמין אותם לבית שלו שיאכלו, מאכיל אותם, משלה אותם, משמח אותם. אז אברהם אבינו שלום שבא רואה ש זה אדם הזה יש לו אורח בבית, וברך אותו בכל ברכות, ברכות חשובות מאוד, ברכות חשובות מאוד. אחר כך בליל שני יצחק אבינו שלום הוא העיקר, יצחק אבינו שלום הוא העיקר, והשאר זה טבלים. ויצחק אבינו שלום רואה שאדם הזה יזמין אורחים, וברך אותו ברכות נפלאות, הפלא ופלא. וכן על זה דרך יצחק אבינו שלום, וכן אם זה עד הסוף, כל אחד מברך אותו ברכות, ברכות נפלאות. עכשיו, אם אדם אין לו אפשרות להזמין אורחים, מכמה טעמים אין לו אפשרות. מה יעשה? יפסיד כל זה? לא, לא יפסיד. אלא ייקח שטרות של כסף, שטרות. ונגיד שבעה של שטרות, ו יגיד, ניקח את זה שטר אחד, נגיד, על ידי תכבוד ושבזו אל הקדישה, אברהם אלו שם, יוצאים את השטר. ועל זה דרך, שטר שני, שלישי, על כל אחד יומך, על ידי תכבוד ושבזו הקדישה פלונית. וככה, מה עושה? ככה, כי הכסף הזה הולך לאנשים שמסכנים, שאין להם אפשרות, לאכול תעודה חגיגית, לראות סוכה, לולם, אין להם. אז מה יעשה? אז זה יחלום צ'ק לכבוד אותו אדם הזה. צ'ק שני, אחר. צ'ק שישי, אחר. רביעי, אחר. אז זה הדרך, שבעה שטרות או צ'קים, גם כן אפשר. צ'קים, שיזרוב צ'קים, צ'ק, על זה פלוני, ו ויגיד על כל אחד, הרי זה לכבוד משפחת אישה אברהם אלוהים שלום, משפחת אברהם שלום, עדה הדרך, ואחר כך ייתן את זה לגבי או לאדם שמכיר אנשים שאין להם אפשרות לשים סוכה, לא סוכה, אז יגיד, ניתן להם והם יחלקו את זה באנשים האלה. אז אם אדם יעשה כך, השבוע המדיעין, כל מקדיש, ברכים אותו, כל כך משבחים אותו. כל כך ממתינים לנו ברכות, שפע, לא חבל, אבל יפסיד, לכן כל אחד ישתדל בזה. ויש דין בסוכה, שהסוכה צריכה להיות תחת כיפת השמיים, לא תחת איזה מרפסת, איזה בריתה של אור, לא, צריך רק תחת משפחת או תחת מטפחת, מטפחת או בתעסוקה, לא בדברים אחרים, תעסוקה. עכשיו, אם אדם אין לו אפשרות לבנות סוכה תחת כיפת השמיים, אין, מה יעשה? אז יש מרפסות שהחלק מהם מכוסים בתקרה, חלק מהם לא. אם אפשר לעשות את סוכה שיהיה מקום לכל הגברים וכל הנשים, זה טוב מאוד. אבל אם אין, הנשים, בנות, יושבות תחת המרפסת, הבנים והגברים יושבים במקום שתחת כיפת השמיים. ככה אפשר לפתור את הבעיה שסוכה כולם יושבים בסוכה, שומעים קידוש,
אבל נשים פטורות, כמובן שמצווה של סוכה זה מצווה של הזמן גרמה, נשים בנות פטורות, אבל יכול להיות יושבות בסוכה ושומעות קידוש, וגם מקיימות איזה מצווה, יש להם מצווה שכר, אין להם כמו שכר כמו גברים, אבל אין להם איזה שכר. ולכן זה פתרון לאותם שאין להם אפשרות למנות כל הסוכה תחת כבדי למים. Love.